אז בעזרת השם נתחיל את זה בענייני דיומא, פסח, קצת נתחיל היום לדבר קצת על העניין של גלות מצרים. בזוהר הקדוש, ויותר באריכות בכתבי רבנו ארי הקדוש, הזוהר ורבנו ארי מאוד מעריכים במהות של גלות שהייתה במצרים. והם קוראים לזה גלות הדעת. הדעת הייתה בגלות. על פי יסוד יש בזה אריכות גדולה מאוד, כי כל העניין של ליל הסדר זה העניין של תיקון הדעת. מה הכוונה גלות הדעת? מה זה נקרא גלות הדעת? גלות הדעת זה לא הכוונה שאדם לא יכול לחשוב, להיות חכם, להחכים. אין בעיה. אדם יכול להוציא 10 תוארים של דוקטורט בזמן גלות הדעת. אבל הדעת האמיתית זה, והדעת היום והשיבות האלה לבבך, כי השם הוא האלוקים. פירוש הדבר שיש שתי מיני הנהגות. היום קצת נדבר על זה יותר קצת בפירוט ולעומק. יש בכללות שתי מיני הנהגות. הנהגה אחת, שהקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם. הנהגה אחת נקראת השם, שם הוויה, י' ו' ו' והנהגה שנייה נקראת שם אלוקים. שם אלוקים זה למעשה הנהגת הטבע. מה הכוונה הנהגת הטבע? כל המציאות של העולם. כל המציאות של מה שאנחנו עוברים, בכל מיני רובדים. בהמשך נפרט את זה קצת יותר, אבל בכל מיני רובדים. זה ההנהגה של הטבע. רבנו ארי מסביר שכל העניין של ההנהגה של הטבע זה מוליד בעצם את מציאות ואת אפשרות הכפירה. ברגע ש... כלומר, בהתבוננות, בהנהגת הטבע, אפשר להגיע לכל הכפירות שיש בעולם. ושם הוויה, זה הכוונה, זה ההנהגה שאנחנו רואים את המלכות של הקדוש ברוך הוא בתוך המציאות שלנו. זאת אומרת, שאדם מזהה את ההשגחה הפרטית בתוך המציאות שלו, זה נקרא ההנהגה של שם הוויה. בכללות, כל העבודה שלנו זה, וידעת היום והשיבות לבבך, כי השם הוא האלוקים. מה זה כי השם האלוקים? שכל הטבע, בעצם כל ההנהגה הטבעית של העולם, זה הכל השגחה פרטית. שאנחנו עוברים את זה בהמון רובדים, בהמון בחינות, אנחנו עוברים את הניסיון הזה. מישהו מצייר אותנו, לדוגמה, כעסנו, נעלבנו, נפגענו, זה איך להתנהג כלפיו, זה שאלה, תלוי לפי העניין. אבל לא לשכוח שאחרי הכל הוא שליח של השם. אם מישהו עשה לי משהו, זאת אומרת, השם עכשיו מוכיח אותי וכן הלאה. ההתנהגות כלפיו, לפעמים יכול להיות שצריך להוכיח אותו, אולי צריך לקחת אותו גם לדין תורה, זה לא סותר. איך להתנהג, התורה מלמדת אותנו איך להתנהג בכל מקרה. אבל בפנימיות שלנו תמיד לזכור כי השם הוא האלוקים. כמו שדוד המלך אמר, השם אמר לו כלל. זה בכללות העבודה שלנו. ופרעו היה מאוד חכם, חכם מאוד מאוד גדול, הלשון של רבנו ארי בשאר הכוונות, הוא כותב, לא היה חכם בכוחות השם אלוקים, זה משתלשל לתומה, לא היה חכם גדול מעולם כמוהו, כמו פרעו. רבנו ארי מביא, זה לשון של הזוהר, גדול מכל המחשפים וכל העובדי העבודה זרה, היה פרעו. השאלה, מה יש בזה להיות חכם גדול? מה הכוונה להיות חכם גדול בדבר הזה? כדי להתבונן קצת לעומק הדבר, ניכנס קצת לתוך העניין הזה קצת בעומקו. הקדוש ברוך הוא בכל תחום בחיים, בכללות הוא מחלק את ההסתכלות, את ההבנה, את החוכמה, את הדעת, לשלושה חלקים. לשלושה רובדים. אנחנו יכולים להסתכל בכל דבר ודבר. בלשון המקובלים זה נקרא הסתכלות חיצונית, הסתכלות אמצעית, הסתכלות פנימית. או אם יותר נדייק, אם תראו את זה בספרים הקדושים, זה כלי חיצוני, כלי אמצעי וכלי פנימי. השלוש כלים האלה זה הכוונה בעצם שלוש רובדים של הסתכלות. בכל תחום שאנחנו נסתכל בחיים אנחנו נראה את השלושה רובדים האלה. בואו ניקח דוגמה. בדבר הזה, כדי להוריד את זה קצת יותר להבנה, ניקח דוגמה מהסתכלות במערכת הכוכבים. דרך אגב, חז"ל מרבים להביא את ההסתכלות הזאת. כשרוצים לראות איזושהי מערכת ולחלק אותה ולהבין מתוכה להרבה דברים, כמו בניין אב, אז דווקא מסתכלים במערכת הכוכבים. במערכת הכוכבים, כשאנחנו מסתכלים על מערכת הכוכבים, גם פה יש לנו את השלושה רובדים האלה. הרובד הראשון, אני אומר מלמטה למעלה, כי זה מלמטה למעלה הולך. הרובד הראשון שאנחנו מסתכלים, זה המדע.
המדע, בסך הכל המדע יודע הרבה דברים, יודע לנתח, יודע להסביר לנו, יש הרבה דברים שהוא לא יודע, אבל עם כל זה יש גם הרבה דברים שהוא יודע להגיד לנו, על תנועות של כוכבים, של משקל, של תופעות, איך השמש מהירה, עובד, משרת נאמן מאוד השמש, 5782 שנה היא מהירה לנו, אי אפשר היה לחיות. בלעדי השמש. ואנחנו יודעים, יש מערכות, אין ספור של מערכות של כוכבים. והמדע מחלק את זה, מתבונן בזה, מנתח את זה. כמובן, ידיעה שלמה ודאי שאין, אבל עם כל זה, אנחנו רואים, יש הרבה ידיעה בדבר הזה. זה רובד ראשון. זה כנגד ההסתכלות החיצונית על הדברים. וזו הסתכלות אמיתית. המדע, מה שהמדע הוא מדע, הוא אומר לנו דברים אמיתיים. הרובד האמצעי זה לדעת שבכל דבר חומרי ובכל תופעה בעולם יש כוח רוחני, שורש רוחני שמלווה את הדבר הזה. כמו שחז"ל אומרים, אין לך כל עשב ועשב שאין לו, יש שלוש לשונות. יש לו כוכב שאומר לו גדל, יש מזל שממכה אותו ואומר לו גדל, יש מלאך שמכה אותו ואומר לו גדל. ובמימרה הזאת של חז"ל, למעשה יש פה עומק גדול מאוד. זאת אומרת שחז"ל מגלים לנו שכל תופעה וכל מציאות בבריאה, בעולמנו, תמיד יש לזה שורש רוחני יותר נעלם ויותר נסתר. גם לכל מערכת הכוכבים ומצבם יש שורש רוחני. שורש רוחני, והשורשים הרוחניים, הכוחות הרוחניים האלה, הם פועלים עלינו לפי מצב הכוכבים. התחום הזה, איך הוא נקרא? ידוע, איך הוא נקרא? אסטרולוגיה. זה כל העניין של האסטרולוגיה. בלשון חז"ל, הצטגנות. הגמרא קוראת לזה הצטגנות. עכשיו צריך לדעת, יש בזה חוכמה מאוד מאוד עמוקה בדבר הזה. היום מה שהאסטרולוגים אומרים היום זה פרט אחד מתוך באמת תורה וחוכמה הרבה הרבה יותר רחבה והרבה יותר עמוקה. עיקר התורה היא למרות שהיא ניתנה לכל העולם. הקדוש ברוך הוא נותן לכל העולם לדעת את הדבר הזה. לפי הדור, לפי המצב, יותר או פחות, אבל בעצם זו תורה כללית, גם הגויים יודעים את החוכמה הזאת, ויודעים שמצב כוכבים מסוים הוא משפיע, באותו רגע בן אדם נולד, אז זה משפיע, גם תלוי איפה הוא בעולם, זה גם בזמן, גם במקום, גם במערכת הכוכבים, זה תלוי, וזה מאוד קובע את התכונות שלנו, ולא רק את התכונות שלנו, גם את המאורעות שיקרו לנו בחיים. חכמים גדולים בחוכמה הזאת יודעים גם מה יקרה להם במשך החיים, והגמרא במסכת שבת, בערך שישה, שבעה דפים, היא מדברת על כל הסוגיה הזאת, איפה עם ישראל נמצא ביחס לזה. אבל חז"ל אומרים במפורש, ודאי שזה תורה אמיתית. אם אנחנו נתבונן מה ההבדל בין האסטרולוגיה או ההצטגנות לבין המדע, נשים לב שיש להם דבר משותף ויש להם דבר שונה. המדע, שתיהם תורות אמיתיות, ושתיהם מתארות לנו בעצם מציאויות קבועות, כוחות קבועים שפועלים. זאת אומרת, אם המדע גילה ששני גופים מושכים זה את זה, יש כוח משיכה, אז יש כוח משיכה, זה לא ישתנה, זה דבר קבוע. כוח המשיכה הוא דבר קבוע. יש כוח סיבובי, אז הכוח הסיבובי הוא קבוע. זה לא ישתנה. זה גם במדע וגם באסטרולוגיה. זאת אומרת, שמצב מסוים של הכוכבים הוא בהכרח קובע מציאות מסוימת. זה לא בלתי ניתן לשינוי. אלא אם כן, אפשר לשאול בתפילות, אבל כעיקרון זה דברים קבועים, המציאות הזאת. זה הרובד השני. אז האסטרולוגיה או ההצטגנות, זה בעצם הרובד השני. יש רובד שלישי, העליון ביותר. מה זה הרובד השלישי? הרובד השלישי זה מעשה, זה התורה והאמונה. זאת אומרת, נכון, יש מערכת של כוכבים שעובדת על פי כוחות מסוימים, יש מערכת של כוחות רוחניים שפועלת עם הכוכבים, היא משפיעה דרך מצב הכוכבים, היא משפיעה על העולם שלנו. נכון, וזה קבוע וזה אמת, אבל נזכור שלכל זה יש מלך. מסדר את הכוכבים במשמורתיהם ברקיע כרצונו. מוציא חמה מלבנה, מוציא לבנה ממקומה, חמה ממקום שבטה. כל הבחינות האלה זה בעצם להמליך את הקדוש ברוך הוא על שתי המערכות האלה. אנחנו לא אומרים שהמערכות האלה לא אמיתיות, הן אמיתיות, רק נזכור, יש לו בעל הבית, למערכת הזאת יש בעל הבית. למעשה, היום כמעט וזה לא ידוע,
אבל בדורות הקדמונים היה מאוד ידוע להשתמש בכוחות הרוחניים של סדר הכוכבים. לכן זה הסיבה גם שחז"ל קוראים לעבודה זרה, עבודה זרה, הם קוראים לזה עבודת כוכבים ומזלות. למה הם קוראים לזה עבודת כוכבים ומזלות? מה הסיבה? שהחכמים הקדמונים מאומות העולם, הם ידעו איך להשתמש בכוחות האלה. כמו שהזכרנו את זה קצת בעבר, כתוב יש הרבה מקורות לזה בחז"ל, אבל למשל בתיקוני הזוהר, בתיקון סמך וב, כתוב שהיה לילה בשנה, שמי שידע את התאריך שלו, זה היה בדיוק בחצות לילה, היה עבודה מסוימת לעשות, להקטיר עשבים מסוימים, ולהסתובב ולעשות מזה מדורה באמצע הלילה, אם להגיד מילים מסוימות, כמובן שהזוהר לא יכתוב את זה, אבל כי אחרת אפשר להשתמש בזה. ומי שידע את הסוד הזה, היה שולט על כל העולם עד השנה הבאה, בתאריך הזה. זה היה סוד מאוד גדול הדבר הזה. אבל זה היה דבר מאוד כללי. אבל היו עוד הרבה דברים פרטיים שהיו עושים ומשתמשים ורואים בחוש, עושים פעולה מסוימת והיא קורית. לכן הפיתוי של העבודה זרה היה פיתוי מאוד מאוד גדול. בין היתר, כתוב זה גם מדרש, גם זוהר, גם כל המפרשים מביאים את זה. מי שיודע את הסודות האלה גם יודע לשלוט על שין דלדים ועל מלאכי חבלה. זאת אומרת, זה עוד תוספת לכל הפעולה הזאת. אפשר להשתמש בהם, אפשר לעשות איתם כל מיני פעולות בידיעת כל החוכמה הזאת. על זה אומר הזוהר הקדוש, אין לך חכם וגדול בחוכמות האלה כמו פרעה. עכשיו, אם נתבונן, פרעה זה מה שהוא יודע. זה תורה שהוא קיבל מאבות אבותיו. ממצרים, זה כל הפרעונים, בבבל, זה נמרוד, זה כל הדורות הם ידעו את זה, והיה להם ידיעה, וגם, לא, קודם כל היה להם ידיעה מאוד עמוקה בזה, ולא רק ידיעה, שימוש בזה, הם השתמשו בזה, והם ראו, זה פועל. הדבר פועל, אני עושה פעולה מסוימת, אני שולט על כל העולם. אני עושה איזה שיגעון, אני עושה איזה פעולה, השיגעון קורה. יכול להביא לפה כל מיני כוחות, והם עשו את זה בפועל. הם יודעים לעשות את זה בפועל. למעשה, מי שידע, למי הייתה בעצם את הבחינה השלישית, זה רק לעם ישראל היה את הבחינה השלישית. עם ישראל זה היה יחידי. למה לעם ישראל היה את הידיעה השלישית? הכל זה נמשך מאברהם אבינו. אברהם אבינו בעצם היה, זה נקרא ראש המאמינים, כי הוא בירר את כל המהלך הזה, הוא בירר, וזה היה כל ההתמודדות של אברהם אבינו מול נמרוד. נמרוד היה חכם מאוד גדול, כי שתי המקורות, אנחנו נראה בהמשך למה, שתי המקורות של זה, זה היה מצרים ובבל. אפילו בהתחלה בבבל היה יותר, ומבבל זה עבר למצרים, החוכמה הזאת. ואברהם אבינו שנולד באור כסדים, שזה בבבל, הוא בעצם גדל בתרבות הזאת. צריך לדעת, אבא שלו היה אחד הגדולים בחוכמה הזאת, והוא היה אחד השרים הכי גדולים של נמרוד, שהוא היה ראש הכופרים. למה זה נקרא כפירה? למה שורש הכפירה זה בידיעה הזאת? למה זה שורש הכפירה? כי הם ראו, אנחנו משתמשים בכוחות רוחניים, עוצמתיים, אנחנו שולטים על העולם, אנחנו שולטים על שין דלדים, אנחנו שולטים על מלאכי חבלה, ואנחנו לא צריכים בעצם לתת דין וחשבון לאף אחד ולשום דבר בעולם. אנחנו עושים מה שאנחנו רוצים. אברהם אבינו למעשה נולד לתוך התרבות הזאת. בהתחלה הוא חשב שאולי השם איזה בורא עולם. הוא לא ידע בדיוק איפה האמת. אבל זה כלל גדול מאוד. באמת אברהם אבינו לא היה יכול לדעת את האמת. הוא נולד במקום שכולו כפירה וכולו עבודה זרה, והחוכמות האלה היו חוכמות מאוד מאוד ידועות בבבל. אבל זה יסוד מאוד גדול. הוא חיפש את האמת. הוא לא ידע את האמת, אבל הוא רצה לדעת את האמת. בעקבות הרצון העז שהיה בתוכו לדעת את האמת ולמסור את הנפש, שיהיה לא משנה מה. אם זה האמת, אני הולך איתה עד הסוף. בזכות זה הוא זכה שהקדוש ברוך הוא גילה לו.
וגילה לו את כל ה... הוא היה חכם גדול מאוד בענייני הכוכבים והמזלות. כתוב שאברהם אבינו בדורו היה אחד הגדולים ביותר בידיעה הזאת, באברהם אבינו, והקדוש ברוך הוא לימד אותו. נכון, אתה יודע, אברהם, זה הכל זה חוכמות אמיתיות. אבל לך אני מגלה, יש מלך על כל, על כל המערכת הזאת. על כל הבחינה הזאת יש מלך. ואז, בגלל הרצון של אברהם אבינו לדעת את האמת, הקדוש ברוך הוא גילה לו, וזה היה בשלבים, עד שהוא התגלה אליו בנבואה ואמר לו, נכון, יש מלך לבירה, יש מלך לכל הבריאה. זה לא היה, זה היה הרבה שלבים. בעצם את שלמות עד מקום מסוים, זה היה בגיל, הוא כבר היה בן 48 אברהם אבינו שהוא גילה את זה. ואז הוא, מה, כשהוא גילה את זה, הולך במסירות נפש עד הסוף. הוא היה גיבור מאוד, היה לו אומץ מאוד גדול. זה, כל העולם היה נגדו. זה, לעמוד מול כל העולם, עם כל הניסיונות, עם כל הקשיים, ולא רק כל העולם. כל המשפחה שלו, אבא שלו היה אחד מגדולי השרים של נמרוד. הבחינה הזאת, האומץ ללכת עם נקודת האמת, והיה לו גבורה גדולה מאוד לאברהם אבינו. זה כמו שהיום להיכנס למשרדי הממשלה ולשבור להם שם כמה מצלמות, להגיד להם אתם כופרים. מה שאברהם אבינו עשה לפסלים של אבא שלו, זה היה יותר, זה יותר מסירות נפש הייתה מאשר לעשות את זה. ואז הקדוש ברוך הוא בעצם התגלה לאברהם אבינו וגילה לו, נכון, אתה יודע הרבה בעניין של הכוכבים והמזלות, ואתה יודע הרבה חוכמות, לך אני מגלה, יש מלך להכל. אחד הדברים, זה היה בשלבים, כל פעם זה היה, הדרך היא תמיד, זה כמו סולם מוצב ארצה, רשוב בשמיים, צריך להתאפס שלב אחרי שלב. אחד השלבים זה, שאברהם כבר האמין בקדוש ברוך הוא, וידע שיש בורא לעולם, אבל הוא אמר, אבל המערכת הכוכבים מחייבת דברים. בסדר, אתה מלך של הכל, אבל אני יודע שמערכת הכוכבים מחייבת. אז אברהם אבינו אמר לו, אני מפטר, אני אתן לך בן, ויהיה לך זרחה, יהיה כאפר הארץ וכחוכבי השמיים לרוב. אז אברהם אבינו אמר לקדוש ברוך הוא, זה כתוב בגמרא במסכת שבת, אברהם אבינו אמר לקדוש ברוך הוא, איך אתה אומר שיהיה לי בן, אבל אני יודע בחוכמה שלי שהיא אמיתית, שלפי מערכת הכוכבים לא שייך שיהיה לי בן. למה? אומרת הגמרא, כי אברהם אבינו ידע שברגע שהוא נולד, זה קובע את כל המציאות של האדם. הוא אמר, אני יודע שברגע שנולדתי, הוא נולד תחת ההשפעה של כוכב צדק, והגמרא אומרת, מי שנולד בצדק נהיה צדקן. זה עוזר מאוד לאדם להיות צדיק. אז ברוך השם, זה צדיק הוא היה. אבל אברהם אבינו אמר לקדוש ברוך הוא, לא יכול להיות שאני הוליד. למה? כי כשאני נולדתי, כוכב צדק היה במערב. וכאשר מישהו נולד וכוכב צדיק נמצא במערב, צדיק הוא יהיה, להוליד הוא לא יכול להוליד. למה? הגמרא אומרת, מכיוון שכשכוכב צדיק נמצא במערב, זה מוריד, מוליד, זה גורם לקרירות באדם, ואין לו את חום ההולדה. אז אם כוכב צדיק נמצא במזרח, הוא גם יהיה צדיק וגם יוליד. אבל אם הוא נמצא במערב, אז הוא לא יכול להוליד. אז אברהם אבינו אמר, אני יודע, אני נולדתי שכוכב צדק היה במערב, ואין מציאות להוליד שכוכב צדק נמצא במערב. הקדוש ברוך הוא אמר לו, אברהם אבינו, צא מהחוכמות האלה, צא מההצטגנות שלך. מה זה, מה עשה הקדוש ברוך הוא? אומרת הגמרא, לקח את כוכב צדק, הביא אותו למזרח. אמר לו, אברהם, מה הבעיה? הנה, עכשיו הוא במזרח. עכשיו, ואז נולד באברהם אבינו בעצם כוח ההולדה. אם נתבונן בזה, הקדוש ברוך הוא מלמד את אברהם אבינו בעצם את המלכות שלו. כי אברהם אבינו, זהו, יש מלך לעולם, צריך להתנהג על פי מה שהוא אומר. אבל מה שמערכת הכוכבים מחייבת, היא מחייבת. אברהם אבינו, הקדוש ברוך הוא לימד אותו. אמר לו, גם מה שאתה חושב שמערכת הכוכבים
מחייבת, אתה למעלה מן המזל, אתה למעלה מההשפעות האלה. מה הבעיה? אני אקח את כוכב צדק, נעביר אותו למזרח. באמת, יש פה שאלה גדולה שגם שואלים אותה. הרי כל זה זה נקבע, כל זה זה נקבע ברגע שאדם נולד. עכשיו, תיקח את כוכב צדק, תעביר אותו למזרח, מה זה משנה? אברהם אבינו כבר נולד, הוא כבר היה בן 75 שזה קרה, זה כבר 75 שנה. אז מה הבחינה הזאת? אז יש בזה כמה תשובות בדבר הזה. אחת התשובות שרואים שהקדוש ברוך הוא גם יכול לחדש לא רק בשינוי הגזרות או התוואים, אלא להוליד בעצם, כאילו אברהם אבינו באותו רגע נולד, יש לו בחינה שהוא נולד מחדש, זה מנהרת הזמן, הוא יחזיר את הזמן בעצם אחורנית. מה? כן, הוא ברא לו מציאות חדשה, שהייתה צריכה להיות למעשה בזמן ההולדה שלו. בסדר, זה מנהרת הזמן. הוא החזיר אותו לרגע אחד, לרגע ההולדה, שם נולדת, הנה, כוכב צדק במזרח, נולד בך כוח הולדה, תחזור לגיל 75. זה, למה? כי היא מחדש בטובו, בכל יום תמיד מעשה בראשית. זה מעניין, רבי יונתן לייבשיץ, זה המהר"ל מפראג. המהר"ל מפראג שואל, לכאורה, למה היה צריך להיות לאברהם אבינו שהוא ייוולד במצב הזה ושהקדוש ברוך הוא ישנה את התוואים האלה? אז המהר"ל מפראג אומר פה יסוד מאוד גדול, מאוד, מאוד יפה. המהר"ל מפראג אומר ללמד, מכיוון שאברהם אבינו זה אבי האומה, האבא הראשון שלנו והכל עם ישראל יצא ממנו, ללמד אותנו שאנחנו למעלה מן המזל. זאת אומרת, זה הוראה, זה גילוי לכל הדורות. אתם עם ישראל לא קשורים למזל, אתם מעל המזל. אז הבחינה הזאת היא, זה למעשה התחיל לגלות את המלכות, שזה הרובד השלישי, שזה הרובד השלישי של החוכמה. כמו שאמרנו, שלושה רובדים לחוכמה. נחזור על זה בקצרה, מי שלא שמע. בכל דבר אנחנו מסתכלים בשלושה רובדים. ככה השם ברא את העולם, את הבריאה ואותנו. הרובד הראשון, נתנו דוגמה ללמוד לכל נושא מעניין הכוכבים. הרובד הראשון זה המדע. זה למעשה תורת החומר. הכוחות, מה שהמדע יודע לחקור, כוחות משיכה, כוחות קרינה אלקטרומגנטית, אנרגיות וכן הלאה. הרובד היותר גבוה זה בעצם ההצטגנות או האסטרולוגיה, שיש בתוך מציאות הכוכבים יש כוחות רוחניים, וזה אמת, זה תורה אמיתית, כמו שהמדע הוא אמת, גם זה אמת. ויש כל שזה יש, נכון, כל המערכות האלה הן אמיתיות, הכל נכון, הכל אמת, אבל יש מלך לכל, והוא בעצם מסדר, אשר בדברו מעריב ערבים, משנה עיתים, מחליף זמנים. אז כל זה למעשה, זה השלושה רובדים. ברגע, ונדע פה כלל, החז"ל אומרים את זה בהרבה מקומות, הם מציינים את הנקודה הזאת, ששורש כל הכפירה זה בעצם משתי הרובדים הראשונים, מהמדע ומהאסטרולוגיה. מדוע? כי אנחנו רואים היום, לדעת איך להשתמש בידיעת הכוכבים, יש את הדבר הזה, אבל מאוד, מעט מאוד ביחס למה שידעו בדורות קודמים. היום בעצם ירדו כל המדענים, כל העולם מאוד שמח בהתפתחות הטכנולוגית, אבל באמת זה מאוד ירידה, זה מאוד פרימיטיבי יחסית למה שהיו בדורות קודמים. וכל הגאווה של הטכנולוגיה, הם היו עושים את הכל בלי כל המכשירים האלה, בידיעת ההשתמשות בכוחות הרוחניים. אבל מדוע זה מוליד כפירה? שורש הכפירה זה נמצא בזה, מכיוון שזה הכל קבוע. זאת אומרת, הכוחות הם קבועים. כמו שאמרנו, אם אדם יש לו לייזר והוא יפתח את הלייזר, אם יש לו בטריה, אז הלייזר יאיר. אם אין איזה קלקול, הלייזר יאיר. המדען שהולך לעובד בסוכנות החלל, והוא צריך עכשיו להטיס איזה חללית שהם עובדים עליה כבר 10 שנים בהטסה שלה, הוא לא צריך, כדי להטיס את החללית, יסוד מאוד גדול. הוא לא צריך להתגבר על המידות שלו. הוא לא צריך לשמור את העיניים בדרך שהוא הולך לסוכנות החלל. הוא יכול לחשוב על כל התאוות שבעולם, הוא יכול להיות הכי מושחת במידות שלו, ולהפעיל את כל המערכת הזאת. אומר רבנו הארי, בעניין של מגדל בבל, שזה שם היה אחד הגילויים והשורשים הכי גדולים של העבודה זרה, אומר רבנו הארי, ולמה נמרוד כל כך, ראית כאלה ניסים מאברהם אבינו, וכל הזמן הוא נלחם, גם אחר כך הוא נלחם איתו, גם אחרי שהוא ראה את הניסים, הוא המשיך ללחם עם אברהם אבינו. למה נלחמת איתו? אתה רואה שאברהם אבינו יותר חכם ממך, וגם הוא מביא לך
הוכחות הלכה למעשה באמת שלו. למה אתה לא מקבל את האמת שלו? זו שאלה שרבנו ארי שואל בשאר הפסוקים, פרשת נוח. אז אומר רבנו ארי, רק בגלל דבר אחד, רק סיבה אחת, אני מאוד לא מקבל את אברהם אבינו. אתה אומר שאם יש מלך לכל המערכות האלה, אז אני צריך להתגבר על מידת הכעס, ובפרט בפרט אתה אומר לי שאני צריך להתגבר על התאווה הידועה. בגלל שתי הדברים האלה לא מוכן. כל השורש של לא לקבל את המלכות של השם, זה רק בגלל שתי הנקודות האלה. זה כל השורש של הכפירה, זה בפרט בעניין של התאווה הידועה. רבנו ארי אומר, הם לא מוכנים לקבל את זה. אבל ברגע שאנו עולים לרובד השלישי של מלכות השם, זאת אומרת, יש מלך, ומלך, מה זה אומר שיש מלך? למלך יש חוקים, הוא רוצה משהו מהממלכה שלו. זה ההבדל בין בורא למלך. בורא, נמרוד הסכים שיש בורא לעולם, הוא לא התנגד שיש בורא לעולם. רק הוא אמר, עכשיו הוא ברא את העולם, מה יש לו עם העולם עכשיו, עם כל השטויות של העולם? זה ראובן רב עם שמעון על איזה שטות. אז הבורא עולם מתעסק בשטויות של ראובן ושמעון? אז מה אומר, מה הטענה של נמרוד? עזב השם את הארץ. השם עזב את הארץ, הוא לא מתעניין. יש לו עולמות רוחניים, מלאכים, הוא מתעסק איתם. הוא לא מתעסק עם השטויות שקורים פה בכדור, בעולם שלנו. אברהם אבינו, מה הוא מוסיף על נמרוד? וזה שורש האמונה. הקדוש ברוך הוא לא רק בורא עולם, הוא גם מלך על העולם. זאת אומרת שהוא מתייחס אל העולם. ומלך, המשמעות של המושג מלך, שהוא מנהיג את העולם. ולמלך יש חוקים. הוא אומר, זה אני רוצה, זה אני לא רוצה. והתורה בעצם מגלים לנו את החוקים של המלך, של בורא עולם. כל הוויכוח בין אברהם לבין נמרוד, זה עלה הנקודה של המלוכה, נקודת המלוכה. ובאמת, גם זה כתוב שבמטבע הברכה, שאנחנו אומרים ברכה, ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו, בכל ברכה. אז תשימו לב, מה קבוע? ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם. אז כתוב בספרי המקובלים שכל העלייה הרוחנית, כל הפעולה הרוחנית של מטבע הברכה, באיזה מילה היא נעשית? במילה מלך. במילה מלך אנחנו עולים למקום מאוד גבוה. די כדווקא במילה, למה? כי כל העבודה שלנו, זה בכל דבר ודבר, זה לגלות את המלכות של הקדוש ברוך הוא. אחר כך יש כמובן אין סוף דרגות, כי אחר כך זה כבר בדקויות, יש בדקויות. זאת אומרת, אנחנו יודעים, זה לא עניין של חסידות, זה עניין של מצווה מדאורייתא. ולא תתורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. שמירת עיניים זה לא מדרגה בחסידות, זה מצווה מהתורה. כמה פעמים אנחנו לא שמים לב לפרט הזה, למצווה הזאת? זאת אומרת, באותו רגע שיש לאדם יצרה, לכולנו יש, זה בסדר, זה לא להיבהל מזה, זה המציאות שלנו. אבל באותו רגע שאדם מסתכל, בעצם, מה הוא אומר? לא על זה, המלוכה של הקדוש ברוך הוא לא מגיעה לפרט הזה. אני עייף, אני חייב להגיע מהר הביתה, אני לא יכול ללכת עכשיו עם העיניים למטה וכן הלאה. זאת אומרת, באותו מקום אנחנו לא ממליכים את הקדוש ברוך הוא. אז לא להיחלש בדעתנו, זה העבודה שלנו כל ימי חיינו, כל פעם להרחיב, להעמיק את העניין של המלכות של השם. כן, גם את זה הוא רוצה. לפני כמה שנים למדנו איזה, בשיעור בהלכות, אז הגענו בדיוק לנרות של נעילת נעליים. זה תראו לכם שגוי היה שומע שיעור בהלכות נעילת נעליים. קודם כל, מה תגידו? מה, אתם נפלתם על הראש? קודם נועלים את הנעל הימנית, אחר כך את הנעל השמאלית. אבל מה קושרים ראשון? קושרים את הסרוכים של הנעל השמאלית ואחר כך את הסרוכים של הנעל הימנית. עכשיו, גוי היה שומע את השיעור הזה, ככה אז דיברנו שלמדנו את זה. גוי היה שומע את השיעור הזה. מה היה אומר? השתגעו לגמרי. אתה יודע מה אני מקבל? יש בורא לעולם, יש מלך לעולם, אני מקבל את זה. אז מה השאלה? לקדוש ברוך הוא אכפת? איך אנחנו נועלים את הנעליים שקודם כל יהיה נעל ימנית, אחר כך נעל שמאלית, אבל לסרוך קודם את השמאלית ורק את הימנית, ואחר כך יש עוד פלפול שמורידים את הנעליים, האם מורידים באותו סדר או לא? זה יש מחלוקת, מחלוקת של הפוסקים, איזה שרוכים פותחים ראשון? יש אומרים את הימנית, כמו ש... נעל, שרחנו את זה אחרון, אז תפתר את זה, נכון. הרב מזוז מכיסא רחמים אומר, לא, כל הדין של נעילת נעליים זה בשביל שאתה נועל, לא בגלל שאתה מוריד. כשאתה מוריד אתה חוזר למקור, קודם את השמאל, אחר כך את הימין, על מה חולקים? איך לסרוך את הנעליים ואיך להוריד את הנעליים? עכשיו, בוא נתבונן בזה, בוא נתבונן בנקודה הזאת.
לכאורה, גוי, מה היה אומר על הדבר הזה? משוגעים גמורים אלה, התבלבלו לגמרי. זה מה שאכפת לקדוש ברוך הוא. אבל אנחנו יכולים לראות את זה בהרבה הרבה הלכות. יש הלכה שצריך להיות קוצו של יוד, במה זה? זה עוקץ קטן, בקצה היוד צריך להיות עוקץ. לפי רבנו תם, לפי אשכנזים, אם חסר בספר תורה קוצו של יוד, זה פסול. יש מי שאומר בדיעבד מכשיר את זה, אבל לפי אשכנזים זה פסול. קוצו של יוד חסר, זה פסול. מה זאת אומרת? יש לי פה עשרות אלפים אותיות, אולי עברת 100,000 אותיות בספר תורה, באות אחת חסר עוקץ אחד, ועכשיו אתה פוסל לי את כל הספר תורה על כזה דבר? מה ההבנה בדבר הזה? באמת זה דבר, נקודה עמוקה, הנקודה הזאת. רק מה אנחנו, מה הלימוד? שהמלכות של השם, מפה נלמד עד כמה המלכות של השם יורדת לפרטי פרטים, לכל שנייה ושנייה, לכל חלקיק שנייה. רק מה, אנחנו, ברוך השם, בבוקר מתפללים, משתדלים להתפלל עם כל פנים, אז המלכנו אותו. אבל צריך לדעת, כי העניין של הצדיקים, זה העבודה, זה להמליך אותו כל פעם בעוד פרט, עוד פרט. מישהו הרגיז אותי. אז טוב, כעסתי עליו, עניתי לו, אבל שיגיד תודה, לא הרבצתי לו. אני אישית לא, אבל יש כאלה שאומרים, אני הרבה שנים התאמנתי באגרוף תאילנדי. אני יכול גם להמשיך את התגובה, זה נקרא שרשרת, תגובה בשרשרת. זה, כעסתי עליו, אמרתי לו שאני כועס עליו, ביטאתי את זה, ועכשיו אפשר גם להמשיך את הביטוי של הכעס. אז טוב, אז זה אנחנו מבינים שלהרביץ לו. כל המכה את חברו, נקרא רשע, בסדר, זה אנחנו לא מרביצים, אבל לא לכעוס? מה, לא לכעוס על מישהו שכל כך מעצבן אותך? אז כל זה בעצם להמליך את הקדוש ברוך הוא, זה העבודה שלנו, כל פעם יותר ויותר בדקויות, יותר בפרטים, לרדת לנקודה הזאת. אבל זה העבודה של עם ישראל. אצל הגויים זה ודאי שאין את הירידה לפרטים האלה, בנקודה הזאת. אבל איפה הנקודה שבעצם של הגוי? הנקודה של הגוי זה להסכים איתנו שיש מלך על כל המערכות. זה בעצם, זה העניין של הגוי. אבל אם נתבונן בזה, כאשר גויים, חכמים בחוכמתם, גדולים בעניינם, במשך דורות בעצם מלכו, הניגו את העולם, ולא נכנס שום מחשבה או שום נקודה שיש על כל המערכות האלה מלך. פרעו, כמו שכתוב בזוהר הקדוש, היה גדול החכמים בעניין הכוכבים והמזלות והכישופים והעבודה זרה. הוא ידע להפעיל מערכות בעניין הזה. יום אחד, באמצע זה גם, זה לא, לא אני לא יודע, טוב, אם הקדוש ברוך הוא שלח את משה רבנו דווקא בזמן הזה, אז אנחנו מתבטלים. אבל לכאורה, מצד ההבנה שלנו, זה לא דרך ארץ. איך שמשה רבנו פתאום הגיע לארמון של פרעה, היה לו יום הולדת לפרעה. ובאו מלאכים מכל העולם, הוא מלך על כל העולם, והביאו לו מתנות. ופתאום, באמצע היום הולדת, פתאום, שני זקנים, אחד בן 80, אחד בן 83, גובי קומה, הכל זקן לבן, שיער לבן, נכנסים לארמון של פרעה, באמצע המסיבה. זה היה אחד האירועים הגדולים בעולם, המסיבה הזאת. זה, נכנסים למסיבה הזאת, ואומר, מי אתם? מה באתם? השם שלח אותנו. המלך של כל המערכות שלך, הוא שלח אותנו. מה אומר להם מיד? מי השם? השם שמע בקולו. מי זה השם בכלל? אני לא, אף פעם לא שמעתי על הדבר הזה. בסדר, פה מתחיל המסע ומתן. הדו שיח ביניהם מתחיל להתנהל. כי הוא יודע את כל המערכות. זה עומק המושג, מה שכתוב בזוהר ובכתבי רבנו ארי, גלות הדעת. מהי גלות הדעת? מסביר רבנו ארי שהמלך, שם הוויה, הסתלק. עד משה, עד הסנה, בעצם היה גזרה. צריך להבין למה, אבל הייתה גזרה ששם הוויה לא מתגלה בעולם. אם שם הוויה לא מתגלה בעולם, אז מה מנהיג את העולם? מה נמצא בעולם? שם אלוקים. שם אלוקים. שמה זה? דין. הנהגת הטבע. זה מוליד את הדין, נכון, אבל בבחינה שדיברנו עכשיו, זה היה הנהגת הטבע. והנהגת הטבע זה הידיעה המדעית, ויותר מזה זה הידיעה האסטרולוגית. ואמרנו קודם, כתוב בהרבה מקומות בחז"ל, ובמדרש רבה, שהם מהידיעה הזאת הם שלטו על שין דלדים ועל מלאכי חבלה.
הם ידעו לעשות דברים נוראים, החכמים האלה. ופרעה היה הגדול ביותר. כמו שאמרנו קודם, שיש לשון בשאר הכוונות של רבנו ארי, שלא היה מעולם חכם כמוהו בחוכמות האלה. שהם נתנו לו את הסימן עם המטה שנפח לנחש, אז הוא קרא לחרטומים שלו, וכתוב בפרשת וערה, אז כתוב פעמיים, ויעשו חן החרטומים בלתיהם, ו-11 פסוקים אחרי זה כתוב, ויעשו חן החרטומים בלהתם. אם נשים לב, זה לא את המילה. פעם אחת כתוב בלתיהם, בלי ה', בפעם השנייה כתוב בלהתם עם ה'. לכן זה לא אותו מילה, וזה גם לא אותו שורש של מילה. אבל במדרש כתוב, המדרש אומר כך, בלתיהם, שורש המילה, בלט. בלט זה שקט. מישהו שהוא בא בשקט. אז אומר המדרש, מה הכוונה אם יעשו חן החרטומים בלתיהם בשקט? שין דלדים שבאים בשקט. בלהתם, שורש המילה זה להט, זה אש. אז אומר המדרש, מלאכי חבלה, שעשויים מאש. החרטומים ככה, זורקים את המטה, הם מגיעים שין דלדים. וכזה, כאלה כוחות היו להם. ולמעשה כל המהלך, כל המהלך של העשר מכות, זה היה לגלות את המלכות של השם על כל המער, על כל המציאות הזאת. ולכאורה, כמה עניין יש לקדוש ברוך הוא ללמד את המצרים בעשר מכות? מצד מה? למה ללמד אותם בעשר מכות? תן להם שתי סתירות, שיקבלו את זה וזהו. אז מסביר הזוהר הקדוש שבאמת התכלית לא היה המצרים. התכלית הייתה עם ישראל. ללמד את עם ישראל. כי עם ישראל כל כך היה ספוג בתרבות המצרית, זה כמו שהיום מישהו נולד במשפחה אינטליגנטית, הכל מסודר, הכל טוב, כל הבית מלא מכשירים טכנולוגיים, אולי האבא מדען, אז כל החינוך של הבית, הכל זה מדע והכל הכל, ובגיל 25, בגיל 30, בלי שהוא יודע כלום, לא שמע מעולם, באים אומרים לו, אתה יודע, כן, המדע יפה, חוכמה יפה, אבל לכל המדע יש מלך. תגובה ראשונה, מה הוא יגיד? מה אתה מבלבל לי את הראש? על מה אתה מדבר בכלל? מי שמע? טוב, איזה, כנראה, יש הרבה הבנות, כן, בימי הביניים היה מאוד קשה, והיו רצו לחזק, לעודד, אז המציאו איזה דת. לצאת מהשבת, זה פעם מישהו אמר לי, לצאת מן השבת, להדליק נר, מה זה הטקס הזה של ההבדלה? לא יכולים אפילו בכלל להבין את הנקודה הזאת. עם ישראל נולד לתוך התרבות הזאת, 210 שנה חי במציאות של התרבות המצרית, לכן לא בשביל להגיע לתיקון השלם, רק בשביל להוציא אותם, שהם יוכלו לצאת ממצרים, רק בשביל היציאה ממצרים, היה צריך את העשר מכות. הזוהר אומר שעשר מכות זה נגוף למצרים ורפו לישראל. כל מכה, יש בזה אינסוף חוכמות וסודות בכל מכה, כשהתכלית של כל מכה לשבור עוד כפירה שיש בעם ישראל, כדי ללמד אותם את האמונה. אומנם, הם ראו שמשה לא אדם פשוט, אבל מה הייתה הסברה של פרעה? מה הייתה הסברה של פרעה לכל אורך עשרה מכות? מה הייתה הסברה של פרעה על משה? מה הוא אמר? הוא בדיוק כמונו. הוא גם כן מחשף, הוא גם כן עובד כוכבים, הוא רק מה? יש לו כמה פטנטים, יש לו כמה דברים שהוא יודע, אנחנו לא יודעים אותם, עוד לא גילינו. חבל שלא בא לגלות לנו, היינו נותנים לו להיות שר חשוב פה בזה, בממלכה. שיבוא יגלה לנו, שישתף איתנו פעולה, שיגלה לנו מה הוא יודע. הם לא מוכנים לקבל בשום פנים ואופן שיש בורא לעולם. שיש מלך, כל הוויכוח זה על המלך. ולמה? כמו שאמרנו בשם רבנו ארי. כי המלך רוצה שנעבוד על המידות שלנו, ולא ניתן לתאוות שלנו שישלטו בנו. זה, באמת התורה זה לא ביטול התאוות. התורה זה לשלוט על התאוות. זה יותר קשה מאשר לבטל את התאוות. אם בן אדם לא יאכל כמה ימים, נניח נמצא לו איזה, יש כאלה, נמצא עם איזה כדור, מזין, שפעם אחת בשלושה ימים הוא לוקח, הגוף שלו יתקיים. יהיה בזה את כל החומרים. תוך עד 10 ימים, שבועיים, אין לו תאוות אכילה. מתבטלת ממנו תאוות אכילה. ולפני כמה שנים היה איזה רופא טבעי שטיפל בשיטה של צום רק לשתות מים. אז סיפר לי ידיד שלי שהוא עשה את זה, אמר לי, אתה יודע, אחרי כמה ימים, אתה לא רוצה לאכול.
אין לך בכלל שום עניין עם אוכל. הפוך, פתאום אתה רואה שהחיים הרבה יותר טובים בלי האוכל. זה רק משגע אותנו כל הזמן. אם יש מספיק מלח בתפשיל, זה חסר, ורבים עם האישה, למה לא שמת פלפל? אז אם אתה אומר, אני אשים עכשיו, לא, זה לא, פלפל עכשיו זה לא כמו פלפל בשעת הבישול, זה הבדלים גדולים, אנחנו גם מדייקים בכל הדברים האלה. אנחנו, דרך אגב, אנחנו מאוד מקפידים על הדברים האלה. אז באמת, זה שיגעון, הוא אמר לי, אחרי כמה ימים, הרגשתי בעולם החירות. זה אומר, זה היה, על מה שהייתי יכול לחיות ככה כל החיים. בעצם, לאכול ולהתגבר על תאוות אכילה זה הרבה הרבה יותר קשה מאשר לא לאכול. למה? כי כל פעם זה מתעורר, המלחמה מחדש. לכן, התורה זה לא ביטול התאווה, זה הרבה יותר קשה, זה לשלוט על התאווה. זאת אומרת, איפה שנכון לעשות את זה, על פי איך שהתורה מלמדת אותנו, כן לעשות את זה. איפה שזה לא נכון, לא לעשות את זה. הרבה יותר קשה מאשר לפרוש מזה לגמרי. אז לכן הם מתנגדים כל כך. זו הסיבה שהם כל כך מתנגדים. בעצם כל העבודה זרה וכל הבירור של העולם, זה הולך על הנקודה הזאת. במשך 210 שנה, עד משה, עד שהקדוש ברוך הוא התגלה למשה, בסנה היה הסתלקות, רבנו הרי מסביר את זה, היה הסתלקות של שם הוויה. לא עיר בעולם שם הוויה. רק שם שמות אלוקים או עוד פרטים, אבל שם הוויה לא עיר. מה הכוונה לא עיר שם הוויה? לא רואים שום פעולה, השתתפות שהקדוש ברוך הוא פועל בתוך הבריאה, בתוך העולם שלנו. מי שיודע את החוכמות האלה, יכול להשתמש בזה ולעשות כתוב בעיניו. לכאורה, למה הקדוש ברוך הוא עשה את זה? הוא באמת משגיח, ודאי שהוא משגיח. רק בהעלמה והסתרה, כי עם ישראל היה צריך לעבור את התיקון הזה. לכן הקדוש ברוך הוא מסלק את השגחתו. ובזמן, בסנה, הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, הגיע הזמן שם הוויה מתחיל להתגלות. מעכשיו מתחיל להתגלות. זה מה שאומר, וידבר אלוקים אל משה, וידבר אלוקים אל משה, אני השם. ככה זה כתוב. ושואלים את השאלה הזאת. וידבר אלוקים אל השם. מה אומר לו? אני השם, אני שם הוויה. מה זה? אם התחלת באלוקים, למה המשכת בהוויה? וגם מה זה כל החידוש הזה? הוא אומר לו, עכשיו מתחיל שם הוויה להתגלות בעולם. כי ברגע ששם הוויה מתחיל להתגלות בעולם, זאת אומרת, ההשגחה הפרטית מתגלית, יש בזה הרבה פרטים בעניין של ההשגחה הפרטית. אבל היסוד הראשון, מה מתגלה ביסוד הראשון, בהתגלות שם הוויה? מתגלה החשיבות של עם ישראל. אז עם ישראל מקבל, וזה ברגע אחד, פתאום עם ישראל מקבל הערה רוחנית עצומה. אם נתבונן, העבדים היינו לעבדים. שעם ישראל היה שפל בכל האומות העולם בזמן גלות מצרים. גם העבדים של המצרים, מאומות אחרות, היו יכולים להתעלל בעם ישראל, להרוג אותם. וזה צריך לדעת שבמשך 80, עיקר הקושי של הגלות היה 86 שנים האחרונות. וכתוב מה זה היה 86 שנים האחרונות, אם אנחנו רוצים קצת להבין, כמו בתקופת השואה. שואה היה בעם ישראל. מותר למצרי להרוג יהודי, להתעלל, הכל לעשות. זה הסתלקות מאוד, מאוד נורא של שם הוויה. זאת אומרת, אין השגחה פרטית, ובפרט אין על עם ישראל. אבל כשזה התגלה, תוך זמן מאוד מאוד קצר, פתאום כולם רואים את החשיבות של עם ישראל. אז, זאת אומרת, לגילוי שם הוויה זה, בעצם גם לגלות, בתוך זה לגלות את החשיבות של עם ישראל. וגם באופן פרטי אצל כל אחד מאיתנו. מה שאנחנו לא מרגישים את החשיבות של כל אחד מאיתנו, באופן פרטי, לא מרגיש את החשיבות שלו, זה גם מצד הסתלקות שם הוויה. זה בבחינה פרטית. כתוב שבשעה שמשה הגיע ליתרו, אז סילקו אותו מזה, למה, איך הבנות, הוא היה ראש הכמרים, ראש עובדי עבודה זרה. אז הבנות שלו הלכו להשקות את הצאן, שמשה הגיע למדיין. וככה פגשת את השידוך שלו. אז שואלים, איך זה יכול להיות שכמו המלך שלהם, הכהן הגדול שלהם, איך יכול להיות שהבנות שלו, מה, לא היו לו משרתים? לא, הוא שולח את הבנות שלו להשקות צאן, איך זה יכול להיות? אלוהים העבירו אותו מגדולתו. למה העבירו אותו מגדולתו? כי הוא כפר, בעבודה זרה. לכן העבירו אותו מגדולתו. זה היה שמשה הגיע למדיין.
בן כמה היה משה כשהוא הגיע למדיין? 80. לא. 80 הוא בא לגאול את ישראל. זה היה לפחות, לפחות, אפילו יותר. אבל כי אין את הידיעה המדויקת. אבל לא יותר מ-60. יש כאלה שאומרים הפוך. זה איפה שהוא היה בין 40 ל-60, משה רבנו היה, כשהוא הגיע למדיין. ואחרי שעם ישראל יצא ממצרים, והיה קריאת ים סוף, במלחמת עמלק, ומה כתוב בפרשת יתרו? וישמע יתרו. שואלים, מה שמועה שמע? הוא בא לעם ישראל להתגייר. מה שמועה שמע? מלחמת עמלק וקריאת ים סוף. כמה זמן זה היה אחרי זה? מה שכבר הוא כפר בעבודה זרה? לפחות 20 שנה, אם לא יותר. אם לא יותר מ-20 שנה. לפחות 20 שנה. עכשיו אומרים, למה הוא בא להתגייר? כי הוא שמע על קריאת ים סוף ועל מלחמת עמלק. אבל מה זאת אומרת? הרי כבר לפני 20 שנה הוא עזב את העבודה זרה והאמין בשם. מה זה עכשיו הוא בא להתגייר? ומה זה העניין שהוא שמע את קריאת ים סוף ומלחמת עמלק? מה התחדש אצלו? אצל יתרו שעכשיו הוא בא להתגייר. וחז"ל מדגישים, וישמע יתרו, מה שמועה שמע, קריאת ים סוף וים זה, בא, אני מאמין בשם. ועד עכשיו? הרי אתה עברת ביזיונות מאוד גדולים במדיין בגלל האמונה בשם. מה התחדש אצלו? אומרים חז"ל, הוא כבר הבין שעבודה זרה זה שקר ויש בורא לעולם. זה הוא הבין. מה הוא לא ידע? את החשיבות של עם ישראל. זאת אומרת, הוא לא ידע שבעצם בשם הוויה מתגלה בעצם העם הנבחר, העניין של העם הנבחר. זה התחדש, הידיעה הזאת התחדשה אצל יתרו בקריאת ים סוף ובמלחמת עמלק. אז הוא הבין את החשיבות של עם ישראל, לכן הוא בא להתגייר. זה הנקודה הזאת, החשיבות זה גם באופן פרטי, גם אצל כל אחד ואחד מאיתנו, יש לו בירור להחשיב את עצמו. ועד שאדם לא יחשיב את עצמו, הוא יקבל סתירות. הקדוש ברוך הוא כועס. מה, אתה לא מחשיב את עצמך? אתה לא יודע כמה שאתה חשוב? זה נקודה אחת. עכשיו, אם נתבונן בתוך התהליך, הזה, הרי רגע אחד, לפני שמשה מגיע, האמת שגם קצת אחר כך, מה היה המצב של עם ישראל? באיזה מצב עם ישראל היו? אמרנו, מצד המצרים היו העם הכי מושפל בעולם, עם ישראל. ומותר להרוג כל יהודי וכן הלאה. מבחינה רוחנית, איפה הם היו? קרובים ל-49 שערי טומאה בשלמות. זאת אומרת, כל התרבות המצרית ספוגה בתוכם. זאת אומרת, גם גשמית מושפלים ביותר, גם רוחנית נמצאים בשפל המדרגה. כשעם ישראל יצא ממצרים, היו בשלמות 49 שערי טומאה. שמשה בא לגאול אותם, היו קצת לפני זה. אבל ב-49 שערי טומאה הם היו. אם נתבונן בזה, כל התרבות המצרית בתוכם, כל התאוות, כל השיגונות, כל הכפירה, כל העבודה זרה, גם כל השפל הזה, כמה זמן מהרגע שמשה התחיל להכות במצרים? יש כמה דעות בחז"ל, בערך 10 חודשים. שמשה, מהמכה הראשונה עד מכת בכורות, כי כל חודש הייתה מכה. 10 מכות זה 10 חודשים. כשמשה רבנו הוציא את עם ישראל ממצרים, אחרי 10 מכות, מה קרה מיד אחרי זה? 49 יום, מעם ישראל, כולם נביאים, כולם מקבלים את התורה, ועולים לזה, פתאום מתגלה, מה שרק לפני שנה, רק לפני שנה, הייתם כל כך מושפלים, בזויים, כולכם בתוך עבודה זרה, בתוך הכפירה והתאוות וכל השיגונות של מצרים, תוך פחות משנה, עם ישראל עומד על הר סיני, כל עם ישראל נביאים, רואים מראות אלוקיים, מה שמעולם לא נראו בבריאה, וכל יהודי רואה את זה. אם נשים לב, איזה מהירות, באיזה מהירות עצומה עם ישראל עובר, מהמקום הכי נמוך בכל הבחינות למקום הכי גבוה בכל הבחינות. אומר רבנו אריה הקדוש דבר נפלא, אומר, עצם הנשמה היהודית, אין דבר בבריאה כל כך קדוש וטהור כמוה. אבל למה הדבר דומה? זה לשון שרבנו אריה אומר. הוא אומר, כמו שמוציאים זהב מעמקי האדמה, אף אחד לא רואה שיש פה, הוציאו חתיכת בוץ עם כל הלכלוך וכל הרפש, כל עתיד שיש בתוכה. מי שרואה את החתיכת בוץ הזאת, מי יאמין שיש בתוכה זהב? בתור הזה. אז הוא אומר, כמה, אז כל העבודה לגלות את הזהב ולנקות אותו ואחר כך לצרוף אותו, כל מה שצריך לעשות עד שמתגלה הזהב, הוא אומר, כל זה סוד נשמות ישראל. ונשמות ישראל באות לתכלית החושר והקלקול והשחיתות והזוהמה הכי גדולה,
בכיסויים, זה הכל כיסוי חיצוני, ובפנימיות שלהם הם שורש הבריאה. הבחינה הכי גבוהה בבריאה זה נשמות ישראל. זה ממש פלא גדול מאוד, כי בדור שלנו אנחנו רואים את זה. זה בן אדם מצד אחד, לא שנה ולא שנתיים, היה בשיא השיגונות של העולם הזה, וברגע שהוא התחיל להתגלות אצלו העבודה, הוציאו אותו, ולנקות אותו, ולהוריד את כל הבוץ, את כל הרפש, אחרי שבוע, רק שימו חודש, אלה שהם מאחרים, זה לוקח להם חודש, יש לו קושייה. מה הקושייה שלו? למה אין לו רבי שמעון בר יוחאי? אבל רגע, לפני חודש היית באיזה שיגעון של העולם הזה, עכשיו קשה לך למה אתה לא רבי שמעון בר יוחאי? כן, זה, ברוך השם, זה המציאות שלנו היום. ורואים תוך זמן קצר יחסית, בן אדם כל כך... אז הבחינה הזאת, צריך לדעת, זה סדר הנהגת העולם. השם ברא ככה את העולם, שנצטרך לעבור את הבוץ, את הרפש ואת הטיט, ובאמת בתוך הפנימיות שלנו, בתוך הפנימיות שלנו יש את האור הכי גדול בבריאה. כי נשמות ישראל זה שורש כל הבריאה. זה מהאור אין סוף עצמו, כל יהודי. זה החלק אלוקא ממעל. אז זה נקודה אחת. דבר נוסף בכל זה, שזה נקרא גילוי הדעת. התגלות הדעת זה... יש הרבה בחינות והרבה פרטים בעניין של גילוי הדעת. כי גילוי הדעת זה למעשה לגלות את המלכות של הקדוש ברוך הוא בתוך עולם ההסתרה. אבל צריך לדעת שלכל דור ודור יש סדר הנהגה משלו. ולכל אדם ואדם יש סדר הנהגה משלו. לכן יש דעת כללית ויש דעת פרטית. יש להבין בכלל בכללות את מציאות הדור. לאחר מכן יש עוד מה שאדם יזכה להשיג את הנקודה הפרטית שלו, מה התפקיד שלו, מה העניין שלו בכל המהלך הזה. היום מאוד מאוד חשוב לדעת מה עובר עלינו היום, כי כמעט כל ההתמודדות של כל אחד מאיתנו זה הולך אם הוא יודע את הנקודה של הדעת הנכונה. כי אם אנחנו הולכים לדעת שהיא לא שהיא לא נכונה, היא הייתה הכי נכונה לפני 40 שנה, לפני 50 שנה זה היה הדבר הכי אמיתי בעולם. צריך להבין, כל הזמן העולם משתנה, התיקון של הנשמות, המציאות, ההשפעות הרוחניות משתנות. זה, אמרנו פעם, אני אומר את זה על דרך האפשר, שלמה בפלאפונים יש כל שנתיים דור חדש. לגלות לנו סוד גדול בעון בהנהגת העולם, כל שנתיים זה דור חדש. היום צעירים, אי אפשר בכלל להבין אותם. לי אין שום השגה בהם, אמרתי להם, לכמה בחורים, אמרתי, אין לי שום השגה בכם. עם החומרים שאתם לקחתם, ואתם עוד מתווכחים ומתפלפלים בגמרא, בקצות החושן, בליקוטי מאורן, אז זה נס, זה נס גמור, זה הנהגה אחרת לגמרי. מה? סיפר לי איזה בחור, שהיה להם תקופות, שאומרים לכם איזה בקבוק, כל שעה לוקחים טיפה, ובעולם האצילות. הם היו כמה ימים בעולם האצילות. אחר כך לקחו חומר שהוריד אותם לעולם הבריאה. זה מעניין, הם גם ידעו איך לרדת מהאצילות. זאת אומרת, הם ידעו לעלות לאצילות ולרדת מהאצילות. ואחרי כל זה, קיבלת את ההתערורות שבתשובה, ועכשיו אתה יושב, ברוך השם, כן? אתה יושב בישיבה או בכולל, ומתווכח עם החברותה שלך על קצות החושן, מה הוא התכוון באיזשהו דף בגמרא. זה באמת הכי לא הגיוני בעולם. אדם זה כדוגמה, לשינוי ההנהגה. עוד היבט שאפשר לראות את שינוי ההנהגה הזה בהתקדמות של הטכנולוגיה. יצא לדעת, ההתקדמות של הטכנולוגיה היא דבר מאוד מאוד לא טבעי. זה למעשה ב-30 שנה האחרונות, המושג אינטרנט ירד לעולם בערך לפני 30 שנה. ממי שזוכר את זה, זה היה איזה כמה סטודנטים בארצות הברית שעשו ביניהם, חברים, עשו ביניהם איזשהו סוג של תקשורת. מה שקרה מאז ועד היום, אם אנחנו מסתכלים על ההיסטוריה של ההתקדמות המדעית, ניקח את זה באלף שנה האחרונות לדוגמה, צריך לדעת, ה-30 שנה האחרונות זה התקדמות מדעית של 3,000 שנה. ולא, זה לא גוזמה מה שאני אומר. קצת אנחנו מכירים את הנושא הזה. העולם... בכלל הוא התחיל להתקדם רק לפני 200 שנה, קצת יותר מ-200 שנה. בוא נחשוב, עולם בלי חשמל. לפני 200 שנה אין חשמל בעולם. אין את המושג הזה בכלל. רק העניין של החשמל כמה שינה את כל המציאות של החיים.
אין לחיות בלילה בחוץ. או שזה, בדרך כלל, מי היה ער בלילה? למי שהיה לו נר ולומד תורה. כל העולם ישן, כל העולם ישן בלילה. אין מציאות לחיות בלילה. עכשיו הפוך, זה בקושי חיים ביום, אז חיים בעיקר בלילה. אבל זה עוד פרט אחד מתוך המכלול. אז כתוב בספר ביאור הליקוטים, דבר נפלא, שנסתכל על השינויים הטכנולוגיים, המדעיים, הידיעות האנושיות, נדע שהכל זה לפי תיקון שורשי נשמות ישראל. את כל ההתפתחויות האלה זה לפי צורך התיקונים שלנו. זה, ככה הקדוש ברוך הוא מגלה את זה לעולם. לפי השינויים החריפים, מזה נלמד כמה התיקון של הנשמות שלנו משתנה בחריפות. עולה, אם מדברים על משגיח חכם בתורת המוסר או בחסידות לפני 30 שנה, מדבר איתו היום, זה עולם אחר לגמרי. המשגיחים אומרים לי את זה. יש לי כמה ידידים, יש לי ידיד טוב שהוא משגיח באחד הישיבות הספרדיות הכי גדולות בירושלים. הוא אמר לי, אם אני לא מכיר קצת את התורה של ברסלב, אמר לי, אני לא יודע בכלל איך לדבר עם הבחורים. הוא קצת משתף אותי בסוגיות שיש לו. הוא אומר, אין מה, אי אפשר לדבר היום עם זה. אי אפשר לדבר עם הבחורים הוא אומר, שאני הייתי בחור בישיבה, מה זאת אומרת? א', ב', ג', אתה רואה, אין כזה דבר, אם אתה תעשה, אתה ודאי תצליח, אין כזה דבר, אתה לא יכול. לא היה מושג לא יכול. היום כמעט אין מושג כן יכול. הכל, עולם הפוך ראינו, הכל השתנה מאוד. אז אחד מהבחינות של להמשיך ולגלות את הדעת, כמו שהיה בגלות מצרים זה, להבין את המציאות שלנו, להבין את בעצם איך השם מנהיג אותנו ומה הוא מצפה מאיתנו, מה הוא רוצה מאיתנו. אם אנחנו לא יודעים את זה, מה קורה? אנחנו מתבלבלים. האדם מגיע לפינות שהוא לא יודע איך להתקדם מהם. ברגע שהוא לא יודע איך להתקדם, יש שם מישהו שעורב בפינה הזאת, והיצרה מתחיל לשגע את כולנו, כל אחד בשיגונות שלו. אחד הדברים ש... כל זמן שעובר, אנחנו מקווים שאנחנו בסוף, אבל כל זמן שעובר, אנחנו בעצם מתקרבים יותר ויותר למושג שנקרא עקבתא דמשיחא. בוודאי שזה התחיל כבר לפני הרבה שנים, אבל יש בתוך העקבתא דמשיחא, בתוך העקביים, יש הרבה בחינות, הרבה בחינות. אחד הדברים המאפיינים את העניין של העקביים, של ההנהגה הזאת, זה שהאדם מאבד את הכוחות הרוחניים שלו. זאת אומרת, פחות ופחות אדם יכול לעשות. זה לא מגיע לרמה של אפס, כי אז אין מציאות. אבל אנחנו רואים שהיום האדם יכול לעשות, באמת לא רק בדברים מוכנים, אבל ניקח את הנקודה הזאת, מה שאדם עם ההתעוררות, עם הרצונות, עם ההשתדלות שהיה לפני 30-40 שנה, כל שכן יותר אחורנית, מה שאדם היה יכול לעשות, היום הוא לא יכול לעשות. ממש הרבה, כולנו מן הסתם, כל אחד מרגיש את זה באיזושהי בחינה, יותר או פחות, כאילו שמו לנו אזיקים על הידיים ועל הרגליים, לפעמים אמרו לנו, שב פה ותהיה ילד טוב. והאדם אומר, רגע, אבל אני רוצה לעשות יותר, אני רוצה להתקדם, אני רוצה להתעלות. שמים לו אזיקים על הידיים, אמרו לו, לא, ברגע שהוא מנסה לזוז, אז קודם כל האזיקים כואבים, דבר ראשון, ומדי פעם בפעם מישהו מגיע נעלם, נותן לו שתי סטירות על הפנים, ואומר לו, תהיה בשקט. זה לא, למה אתה מפריע פה בכלל? אני גם לא נותן לו אפילו לדבר בבחינה הזאת. אז צריך באמת להבין, אז מה רוצים מאיתנו בעצם? מה שהם רוצים מאיתנו בהנהגה הזאת? אז אמרנו את זה שבוע שעבר, או לפני שבועיים, שזה נרמז. במגילת אסתר יש את כל ההנהגה של כל הדורות, לכל הנשמות, הכל זה במגילת אסתר נמצא. אז כתוב במגילה, ותוסף אסתר ותדבר, ותיפול לפני רגליו, ותבק ותתחנן לו. על מה זה, מה זה טיפול לפני רגליו? שם דרך אגב, זה כתוב המלך. מה זה נפילה לפני רגליים של המלך? זה עקבתא דמשיחא. זה נופלים בעקבתא דמשיחא. בעקבתא דמשיחא זה נפילה. זאת אומרת, זה ירידות וכל אחד מה שהוא עובר בכל מיני בחינות. מה עושים? זה נפלנו, אנחנו מזיקים, מה עושים? מה שאסתר עשתה. אסתר זה אנחנו. מה היא עשתה? ותבק ותתחנן לו. זהו, השם, להמליך את הקדוש ברוך הוא בעולם. להמליך אותו בתוך החיים שלנו. אם אתה עוזר לי, אני יכול לעשות הכל. אם אתה לא יכול לעזור לי, אני גולם. אני לא יכול להזיז את הידיים ואת הרגליים.
ופה, אז רגע, יש בזה עבודה, יש בזה עבודה מאוד גבוהה בדבר הזה. מדוע? כי ברגע שאדם מגיע למצב הזה, יש נקודה בתוכנו, בכוונה או לא בכוונה, במודע או שלא במודע, שמתקוממת נגד ההנהגה הזאת. למה אתה מפיל אותי לחולשות כאלה? למה אתה מפיל אותי למצבים כאלה? למה? הוא יודע, אנחנו לא יודעים. ככה רוצה שזה יהיה. זה ההכנעה, זה הנפילה לפני רגליו, זה קבלת לקבל את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. זה לא הכוונה לקבל, להתרשל במה שאנחנו יכולים לעשות. מה שאנחנו יכולים לעשות נעשה. צריך להשתדל, למסור את האפש. אבל במה שאנחנו רואים שאי אפשר, שאנחנו לא יכולים לעשות, מה נשאר לנו לעשות? ותבק ותתחנן לו. ברור לעולם, רק אתה תציל אותי. אסתר זה הנקודה, בסוף, הבירור של אסתר, בסוף זה אנחנו, זה הנשמות של הסתרת פנים, הבירור של אסתר בסוף זה, ותבק ותתחנן, ותיפול לפני רגליו, זה הכנעה, זה לקבל, מה זה נקרא לקבל, מה זה הכנעה? הכנעה זה לקבל באהבה, וכשאפשר בשמחה את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. ואני אמרנו את זה בתור תמרור בדרך, לא, אנחנו עוד לא שם, אבל לקבל את זה בתור תמרור. שם, ככה אתה רוצה, אתה יודע את אותו ממני. אני אמרתי למישהו, לפחות קצת, אולי לא הרבה, אבל לפחות קצת הוא יודע את אותו מאיתנו, איך להניג את העולם. ותבק ותתחנן לו, אל תכעס עליו, אל תקפיד עליו, אל תריב איתו. למה הוא מעביר אותך את כל המצבים האלה? יש פסוק בתהילים, הצילה מכלב יחידתי, הצילה מכלב יחידתי, כן, אבל ההמשך, כן, זה ההתחלה, וההמשך, אני רק לא זוכר, יש איזה מילה, הוא מפי אריה הושיעני, זה לא, יש איזה מילה שצריך אולי יותר לדייק, אבל הצילה מכלב יחידתי ומפי אריה הושיעני. אז חז"ל אומרים שהפסוק הזה אמרה אותו אסתר. כשהיא נכנסה לאחשוורוש, היא אמרה, הצילה מכלב יחידתי. הקדוש ברוך הוא אמר לאסתר, לאחשוורוש את קוראה כלב, הסתלקה ממנה השכינה. מיד אמרה, הוא מפי אריה הושיעני, חזרה אליה השכינה. עכשיו, שואלים, מה עכשיו הכבוד אחשוורוש, אחשוורוש והמן, הסונים הכי גדולים של עם ישראל? מה כבוד אחשוורוש עכשיו שמקפידים שלא לקרוא לו כלב? וסתם כך, וממה אריה יותר טוב? בגלל שהוא חיה יותר חזקה? מה העניין של אריה? זו שאלה שהרבה שואלים את השאלה הזאת. השבוע שמעתי פירוש נפלא מאוד. שמעתי את זה, צריך להגיד דבר בשם רום, מהרב מיכאל גול. אז הוא אמר לי, שאדם נתקל בכלב, לא סימפטי, כלב, הוא נתקל בכלב. עכשיו הוא רואה שהכלב הולך להתקיף אותו. מה בן אדם מרגיש באותו רגע? פחד, ודאי. אבל השם תציל אותי, אבל הוא מרגיש, אני הולך ללחם איתו. נכון? כלב תוקף אותנו, הולכים ללחם איתו. כשאריה תוקף אותנו, שלא יהיה מקרה כזה, כן? אבל כשאריה תוקף אדם, יש למישהו איזה אב אמינה ללחם איתו? מה אדם יעשה? בורא עולם? אין עוד מלבדך. מה אני יכול לעשות? ההקפדה הייתה על אסתר, שאם את אומרת, הצילה מכלב יחידתי, זאת אומרת שאת מרגישה שעוד יש לך איזה כוח להילחם פה. על זה הייתה הקפדה עליה, וזה הסתלקה מן השכינה, את מרגישה שאת יכולה לעשות משהו. מיד היא הבינה את זה, מפי אריה הושיעני, לא, השם, אני לא יכולה לעשות פה כלום, שום דבר. מיד ביטלה את זה, חזרה השכינה. כי השכינה שורה על האדם לפי הביטול שלו. ברגע שהאדם מתבטל, מיד שורה עליו השכינה. זה לדעת שבעקבתא דמשיחא חייב להיות, יש סדר הנהגה כזה, שאנחנו חסרי אונים. עכשיו, כמה אחוזים? באיזה תחומים? כל אחד יש לו את ה... זה רק בורא עולם יודע בדיוק איפה להעביר את האדם בנקודה... לכל אחד יש את המסלול שלו, את הנקודה שלו, אבל במקום של החסרי אונים, אנחנו... יש באמת עבודה מאוד גבוהה. מצד אחד, אנחנו יכולים ליפול לעצבות, לייאוש, לכעס, השם, למה אתה עושה לי ככה? והעבודה פה, ההכנעה זה לקבל את ההנהגה ואת המלכות של הקדוש ברוך הוא, בנקודה הזאת, זה הרבה הרבה ספרים קדושים כותבים את הנקודה הזאת, זה שורש כל הגאולה. כל עניין של משיח בן דוד זה הנקודה הזאת. לכן, אנחנו רואים שלפני הגאולה זה ותיפול לפני רגליו. כתוב בזוהר הקדוש, יש פסוק שלכאורה הוא מאוד לא מובן. נפלה לא תוסיף קום בתולת ישראל.
הזוהר הקדוש אומר, וחס ושלום לא תקום בתולת ישראל. איך הפסוק אומר כזה דבר? אז אומר הזוהר, יש כמה תירוצים לדבר הזה. אבל הזוהר אומר, נפלה לא תוסיף קום בתולת ישראל מכוח עצמה. רק בורא עולם ירים את בתולת ישראל. ודאי שהיא תקומה. אבל הפסוק בא לגלות, מעצמכם כבר לא תוכלו לקום. רק בורא עולם. ואז, אם אנחנו מסתכלים בחיצוניות, לכאורה יש פה שאלה, בורא עולם, נתת לנו עבודה, בראת את העולם כדי שנעבוד אותך, אנחנו רוצים לעבוד אותך, ואנחנו רואים שאנחנו לא יכולים, אז מה נעשה? צריך לדעת שיש עבודה יותר פנימית. זה התיקון של, תיקון דעת מאוד גדול. עכשיו בתקופה שלנו, בפרט כל יום שעובר, שכל העולם בכלל משתגע, לדעת את הנקודה, להתחבר עם הנקודה הזאת, ולדעת, כן, בורא עולם עושה שלא יהיה לי כוח. למה? כדי שאני אסכים איתו גם כשאין לי כוח. וזה הבחינה של מפי אריה שני. וזה, נגיד זה לסיום, נקודה מאוד מעניינת, שעל כל הנושא של האריה יש קושייה גדולה, על הנושא של האריה. אריה בגימטריה זה 216, זה גימטריה גבורה. וגם רואים, אריה בעל, הוא לא, למה הוא נקרא מלך החיות, האריה? וזה בכל העולם, בכל האומות. זה הוא נקרא מלך החיות. למה? רואים שיש לו איזו הילה של מלכות וגבורה מיוחדת לעניין של אריה. הרבה חיות לא היינו רוצים להתעכל איתם, לאו דווקא אריה. אבל אריה זה פשוט מלכות. מלכות וגבורה. לכן הגימטריה של המילה אריה זה גבורה. הפלא הוא שבספר יחזקאל הוא ראה את המרכבה. המרכבה זה סדרי ההנהגה, והנביאים היו רואים את זה בצורת דמיונות. דמיונות רוחניים, ביד נביאים אדמה. הם היו רואים דמיונות והם היו מבינים את הפנימיות של המחזות האלוקים שהם היו רואים. והמרכבה הזו נקרא הסדר הכללי של ההנהגה. ושיחזקאל הנביא ראה את זה, מה הוא ראה? מצד שמאל את השור, באמצע אדם ומתחתיו נשר, ומצד ימין אריה. עכשיו, הימין ידוע שזה סדר הנהגת החסדים. עכשיו, זה פלא שבמרכבה, זאת אומרת, שורש ההנהגה של החסדים זה אריה. זה הכי סותר למציאות בעולם שלנו. וכל מציאות שבעולם שלנו יש לה שורש למעלה. לכל חיה, לכל פרט, לכל מציאות. איך האריה, שהוא סמל הגבורה בעולם שלנו בחיות, איך יכול להיות שבמרכבה זה בדיוק הפוך. בחסדים, שורש הנהגת החסד. וגם במרכבה... אריה, סתם ככה מותר לאכול אריה? אסור לאכול אריה, נכון? חיית טמאה. במרכבה יש חיות טמאות? לא יודע שהוא חיית טהורה. למעלה הוא חיית... אז זאת אומרת, בשתי דברים הוא הפוך לגמרי. מצד שזה ודאי חיית טהורה, מצד שני, הוא שורש החסדים, והוא עיקר גילוי הגבורות בחיות בעולם הזה. איך זה מסתדר הדבר הזה? מה? העניין הוא, שכל הגבורות זה הסתרה. העניין של הגבורות זה כל העבודה של ההסתרת פנים. ופה בעולם הזה זה גבורות, זה דינים, כל מה שעובר עלינו, הכל זה העניין של הגבורות. אם זוכים להמליך את הקדוש ברוך הוא, בתוך הגבורות, שם מתגלים עיקר החסדים. לכן, זה שורש כל הגבורות זה החסדים הכי גדולים. וכל מה שעובר על כל אחד מאיתנו, כל הצמצומים והניסיונות והקשיים וההתמודדויות, זה נקרא כל הנהגת הדין, הנהגת הגבורות. אם זוכים שמה להמליך את הקדוש ברוך הוא, שמה מתגלים, אז מתגלה האריה שבמרכבה. בכלל שהכל זה חסדים. ובנקודה ששייכת למה שדיברנו, שזה תיקון הדעת של הגלות, זה... לדעת את הסוד של ההנהגה ותוסף אסתר ותדבר ותיפול לפני רגליו. שיש בחינה, אנחנו לא בוחרים בזה, אנחנו לא רוצים את זה, אנחנו רוצים להיות הכי צדיקים בעולם, לעבוד את הקדוש ברוך הוא הכי טוב בעולם. אבל אם אנחנו רואים שיש כאלה מהלכים, וזה בהרבה הרבה רובדים ובהרבה בחינות זה קורה, מצבים של חוסר אונים, לא יכולים לעבוד אותו, מתגבר עלינו בכל מיני בחינות היצרה, או סתם חלישות דעת, חולשה וכן הלאה. כל הבחינות האלה, זה הכל השורש שלהם, זה בעצם העקבת הדמשיכה. זה הכוונה, זה בעצם נפלה לא תוסיף קום בתולת ישראל. שם צריך לדעת שיש עבודה הכי פנימית והכי עמוקה.
לקבל את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, זה להיכנע, זה ההכנעה, זה העניין של, גודל של ההכנעה, ולהסכים, להסכים עם ההנהגה שלו. היי, למה זה קורה? אני רוצה ללמוד הרבה, אני רוצה להתפלל, אני רוצה לעבוד אותך, אני מוכן למסור את הנפש, רק תאפשר לי. כמה זה, הרבה פעמים אדם אומר את זה לקדוש ברוך הוא, זה מה קורה בגלל זה? שמו לו עוד אזיקים על הידיים. כאילו אתה התחצפת בכלל שביקשת את הבקשה הזאת. איזה מין חוצפה, בעקבית אתה משיכה לבקש להיות צדיק. אז מה, אבל אני יהודי, אני שמה יהודית, אני בן מלך, אני רוצה להיות ברבו על המלוכה. לא רוצה להסתובב בכל מיני מקומות איזה. מרחיקים אותי. צריך לדעת. למה? בורא עולם יודע למה. אנחנו לא יודעים למה. האמת שאנחנו כן יודעים. אבל זה תמיד, יש בזה קושיות, יש בזה שאלות, יש בזה. ואז מתעורר כעס על הקדוש ברוך הוא. מתעורר הקפדה. למה? עכשיו, הרבה פעמים אומרים לי אנשים, אני מעולם לא כעסתי על הקדוש ברוך הוא. כן, על הקדוש ברוך הוא לא כעסת. מה עשית? הוצאת את הכעס על אשתך, או על איזה חבר שלך. זה, צריך לדעת, השורש זה עליו. רק אנחנו מוצאים את זה. לכן יש הרבה אנשים בכדור הארץ, שתמיד יהיה לנו על מי לחוס. זה את כל התסכולים, פשוט מוצאים מישהו, מעבירים את זה על מישהו. אבל השורש זה, ובטבק בתתחנן לו. זאת הנקודה הזאת. יהיה רצון שנזכר. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לאלוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.